אני לא מבין שאחרי 5 שנים אמא שלך עדיין שונאת אותי. היא לא שונאת, היא לא בדיוק מחבבת. לא, היא לא שונאת. לא, אני, הגברת ניצה לוין, והבת שלי לא תצא. נו די, מה אתה רוצה שאני אעשה? לא יודעת, הסיבה שאת מוציאה אותי מטומטם. לא, אבל ממי, אני אוהבת אותך כמו שאתה. טוב, נו, אז מה הכנת לנו? את לא מבינה בכלל מה הכנתי לך. נו, מה? שוקולד את אוהבת? כן. כן? כן. איזה? עם העטיפות כן. האדומות. באמת? כן. ותגידי איך הגב שלך תפוס? באמת? ממי! טוב, איך אני יכול לעזור? בסדר? לא ממש. יש משהו שאני יכול לעשות? אני לא חושב. אני דווקא חושב שכן. מה זאת אומרת? אתה רוצה להחזיר אותה? מה? איך אתה יודע? מה אתה מוכן לעשות בשביל זה? הכל. הכל. איפה הייתי? יש משהו שאתה צריך לראות? שב. יש לך תמונה? משהו שקשור אליה? יפה? מאוד. יואו, ממי, מסאז' ושוקולד, ויהיה כל כך כיף, ויהיה אדיר כל כך. ממי, אתה משנה. ממי! מה קרה? זה לא עבד, אני צריך עוד פעם. אסור לך לשחק עם הגורל. אני יכול להציל אותה, אני צריך עוד פעם. קדימה. תכלס, איזה חופרת אמא שלי? כאילו, לא מבינה אפילו למה היא לא אוהבת אותך, אז מה אם אין לך תעודות? אז מה אם אתה... לא משנה. טוב, בוא נתרכז במסאז' ובצימר ובמה שיהיה לנו, תיזהרי. וכזה מושלם. ממי, תיזהרי! אתה לא מבין! מה אני לא מבין? אתה רוצה שתחזור? כן. אמרת שתעשה הכל. לא מבינה בכלל למה אמא לא אוהבת אותך, כאילו, הרגעת לי צימר ושוקולדים ומסאז' וכל כך אדיר וזה, ואז אנחנו...
לקחתי החלטה. הצלתי אותה. איך אומרים? Man's gotta do what a man's gotta do. אני לא מתחרט. אבל אם זו האפשרות היחידה שלנו? לא.